טוב, שלום. אז שיעור סיכום מעשי, תודה רבה. דיברנו הרבה על מה זה בינה מלאכותית, איך היא עובדת, מה היתרונות והחסרונות והסכנות, מי עומד מאחוריה, וגם על ההסתכלות היותר גלובלית, כללית, אלוקית, של ניסיון להבין לאן הקדוש ברוך הוא מוביל את זה, ומה בעצם הוא קורא לנו דרך זה. ועכשיו אנחנו באמת צריכים גם לדבר תכלס, מה נכון הלכה למעשה להתנהל. אז כמובן שאין בזה באמת הלכה למעשה, כי זה לא הלכה. זה יותר עניין של השקפה, של הדרכה, וזה משהו שהוא גם מאוד מאוד חדש, וזה בהתאבות. ולכן כולנו, כל מי שאנשי חינוך ואנשי טיפול ותלמידי חכמים והגדולים וכולי, כאילו יצטרכו בעצם להידרש לשעה הזאת במשך הזמן. אבל נשתדל בשיעור הזה ככה לפרוס תמונה והדרכות כפי הנראה לעניות דעתי, ואני מדגיש כפי הנראה לעניות דעתי, מתוך ככה התבוננות בכל הנושא ובכל העניין, גם כמו שהרחבנו בכל השיעורים הקודמים. אז יש פה בעצם, בוא נגיד קודם כל משהו עקרוני. הזכרתי את זה בשיעור הקודם בסוף השיעור, שאני חושב שיש פה הבדל משמעותי בין הבינה המלאכותית לבין הסמארטפונים, במובן הזה שהם באמת משתלטים עליך, ומאוד מאוד מאוד קשה להצליח לשלוט בהם בלי שהם ישתלטו עליך. והם לא רק כלי שימושי, שכמו כל שאר הכלים שנועדו בעצם לעזור לך במה שאתה רוצה, אלא הם בעצם גם מכניסים לך כל הזמן תכנים, וכל הזמן חושפים אותך לתכנים, וכל הזמן מגרים אותך בעצם לצרוך תכנים שאתה לא רוצה, וכאילו הסמארטפונים, כן? לעומת זאת, הבינה המלאכותית היא הרבה יותר, מבחינה הזאת היא כמו מסור, או כמו זה, מסור הרבה יותר, שיש לו הרבה יותר שימושים, כן? אבל בעצם זה הרבה יותר יכול להיות משהו שהוא באמת תועלתי נטו לדברים שאתה צריך. הרב הסביר איך זה עובד על הנפש שלך לפשטות. שנייה רגע. ואני חושב, לעניות דעתי, שזה גם הולך ביחד. זאת אומרת, מי שיש לו סמארטפון, אז גם בינה מלאכותית הרבה יותר תשתלט לו על החיים. כן? כי בעצם בכל רגע נתון, במקום לחשוב לבד, הוא ישאל, הוא בעצם כבר... מה? יש גם בהודעות. יש בינה מלאכותית בהודעות, מה, בטלפונים לא חכמים? אמרו לי שזה ממש מתומצת, כאילו, הוא לא יכול להרחיב הרבה, איך אמרו לי? אוקיי, אני לא יודע, לא זה... כן, אל ניסיך שבכל ימינו, כן, חדשים לבקרים, אנחנו כל הזמן, כן, לא הספקנו להקל את זה הקודם, אז כל הזמן יש חידושים נוספים, אז כן, אנחנו צריך מיום ליום לעדכן את המחשבות על העניין. על כל פנים, אני אומר שבאמת, הנה חינמי, שאם זה משהו שהוא צמוד אליך כל הזמן, אז אתה הופך להיות הרבה יותר תלותי בזה. אם מראש אין לך סמארטפון, אז בעצם זה היכולת שלך להצליח שזה ישמש הרבה יותר כאיזשהו משהו שאיתו אתה נעזר, ולא משהו שמחליף אותך, ובעצם שאתה שולט בזה ובוחר, ולא, כן, היא הרבה הרבה יותר גדולה, היא הרבה יותר ריאלית, כן? הנה חינמי, שאני חושב, שבאמת צריך לזה הרבה חינוך, והרבה ככה, הרבה עולם פנימי, לבנות הרבה עולם פנימי, שבאמת לא יתפתה כל הזמן, שמשהו אחר יעשה את העבודה במקומך, ובעצם
סוג של למחוק את הצלם האלוקים שבך, וכו'. אבל ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה מדברו. אני חושב שצריך לזה הרבה חינוך, ולכן כאילו אני בהחלט כן מתנגד, לא שמישהו כרגע שואל אותי במשרד החינוך, אבל אני כן מתנגד לשימוש, לחנך ילדים לשימוש בבינה מלאכותית, ולא צריך לחנך אותם, כשהם יגיעו לזמן שהם יצטרכו להשתמש, הם ידעו להשתמש בזה, כן, הכל בסדר, כן? וכל להכניס את זה בכוח או לדחוף את זה, ובטח לא לאשר לעשות עבודות עם זה וכולי, עד הרבה. אני חושב שצריך לעמוד על זה שזה יהיה בלי בינה מלאכותית, אבל בתור, כאילו, אם אנחנו בונים, משתדלים לבנות עולם באמת פנימי, עולם שיש בו גם כאילו הרבה מחשבה והרבה יצירתיות ועמל וביקורתיות, ועוד תכף נפרט יותר ככה וניתן דוגמאות איך נכון לעשות את זה. אז גם בשימוש עם בינה מלאכותית, אז בעצם הבינה המלאכותית יכולה להיות באמת לעזר, ובאמת דווקא לפתח יותר, זאת אומרת לפתח יותר את הכוחות שלך, את היצירתיות שלך, ואת שבעצם נזרם כמו איזשהו חברותה, כמו איזשהו באמת, אני אגיד לכם את העיקרון, כמו שיש את כל הפולמוס הגדול, נגיד על שטיינזלץ ושוטנשטיין, כן? שהוא די הוכרע בשטח, כן? אבל היו הרבה שכאילו התנגדו לזה, כי בעצם זה בעצם גורם לך לא לעמול מספיק בתורה, כן? אני חושב שרוב מוחלט של האנשים בעצם צריכים את העזרה הזאת, ובעצם העניין הוא, זה לא רק הקטע של צריכים את העזרה. נגיד עכשיו אני לומד בלי שוטנשטיין, בסדר? יש לי עכשיו, יש לי כל מיני דברים שאני לא מבין, בסדר? האם אני צריך לעמול, לפתוח עכשיו בספרייה את כל ספרי הראשונים והאחרונים וכו', ולחפש את מי שאל את השאלה הזאת ומי ענה וכו', כן? האם זה יתרון חשוב או שעדיף לי, או שלא יודע עכשיו אם רק אם עדיף, שאין שום בעיה, כן? אולי אפילו עדיף לפתוח שוטנשטיין ודומיו, כן? ולראות שכבר סיכמו את הדברים, וכאילו בעצם לקבל את הידע. זה לא שאני לא מגרה את המחשבה שלי, אני מגרה את המחשבה שלי, אני חושב בעצמי וכו', אבל יש משהו הרבה יותר מנגיש לי את זה, כן? האם אני צריך, אפשר ללכת יותר מזה, האם אני צריך גם בלי רש"י, האם אני צריך גם בלי אינטרנט בכלל, או בלי בכלל להשתמש, כן, לשלוח דברים בדואר, או להשתמש ביונות דואר, או אני קצת מקצין, אבל אני רוצה להסביר את העיקרון, כן, של ללכת עכשיו לספרייה הלאומית, לפתוח זה, במקום שהכל יהיה לי בהוצאה או חוכמה, כן? לא, כאילו, בעצם, זה שזה מקצר לך תהליכים, זה שזה בעצם נותן לך להגיע הרבה יותר מהר למידע, במקום עכשיו להרים מלא טלפונים ולחכות מלא זמן עד שפלוני או המומחה יתפנה זה, וגם לשלם מלא כסף על זה וכו' וכו'. האם זה יתרון על זה שכאילו יש פה משהו שיכול להנגיש את זה הרבה יותר מהר? לא, אני דווקא ברמה העקרונית רואה בזה חלק גאולי, שבאמת כמו שיש את כל מיני דברים כיום שעושים לנו את העבודה הרבה יותר קלה, ואנחנו צריכים לעמול לחבש, ויש גם מדיח כלים שיכול לשטוף לנו את הזה, ויש, כן, אפילו רובוט שיכול לטטות לנו וכו'. אני רואה בזה חלק מהתהליך שאנחנו הולכים ודווקא נפטרים מכל הדרך ויותר מגיעים ליעד. רק מה, כמו שאמרתי, צריך לשמור מאוד על זה לא יבטל שזה שיש פה יותר אפשרות של מהירות והנגשה של מידע ורעיונות ויצירתיות ואבחון וכל מיני זה לא יבוא על חשבון המחשבה, על חשבון האישיות, על חשבון האיכות, כן? בקיצור שזה יהיה לעזר ולא בתור מחליף, כן? מה זה כן? זה מכשירים שמשתלטים לנו על כן. אז באמת,
אני רוצה לדבר על כמה נקודות שבאמת איך נכון לעבוד בשביל שזה באמת יהיה לעזר ולא להפך. הרב אבל הסביר באריכות איך בכל השתמשות מנתחים לך את האישיות ובעצם עובדים על לשווק לך את זה. אז כאילו, אתה לוקח מוצר שאתה יודע מראש שהמוצר הזה מנסה בכל הכוח שתשתמש כמה שיותר. הנה חינמי, אני מסכים, אנחנו מבינים שיש פה גם משהו שיש בו ודאי הרבה קליפה. וגם במובן, בכמה מובנים, וגם במובן של גם דיברנו על זה שבאמת יש שם גם הרבה מידע שהוא לא רק ניטרלי, אלא הוא, דוגמה, אתמול יצא לי להתכתב איתו לגבי הקטע של סתם, מה זה? במחשב, אפשר לחברות אותו. טוב. אוקיי, טוב. אז התכתבתי איתו לדוגמה אתמול לגבי קטע של, העברתי שיעור על הקטע של חוכמה בינה ודעת, ורציתי באמת, העברתי את זה פעם פה, אז רציתי אולי יותר ממדויק, לראות אם יש איזו הקבלה בחדרי המוח וכולי, ואז בינה יתרה ניתנה באישה, אם יש איזה גם כן הקבלה שאפשר לראות את זה באמת בחלקים שעובדים במוח, אצל גברים יותר, אצל אנשים יותר, ונשים דעתן קלות. אז ישר כששאלתי את הדבר הזה, אז הוא ישר תיקן אותי, שזה רק פעם היה מחקרים כאלה, היום הם הרבה יותר זהירים, וכאילו מאוד מאוד הדגיש לי שנשים הם לא שונות מגברים, וכולי וכולי, כן? ואז כששאלתי אותו, האם נכון להגיד שכאילו נשים, במובן שנשים דעתן קלה, או כן, שבמובן שבעצם הן פשוט עובדות יותר עם יש שם הרבה שכל והרבה זה, הן פשוט יותר עובדות עם הרגש וזה, אז הוא אמר, כן, זה הסבר יפה ומכבד וזה, בסדר, אז זה דוגמה, ברמה העקרונית אני מסכים איתו פה, כאילו, כן, אבל זה דוגמה לזה שהוא גם מחנך אותך בעצם, כן? הוא גם, ואפשר להביא הרבה דוגמאות נוספות, ששם ודאי, אם הייתי מתכתב איתו, נגיד, על הסוגיה שלמדנו, לא ניסיתי, אבל אני מתאר לעצמי, הייתי מתכתב איתו על הסוגיה שלמדנו על פגיעה בחפים מפשע, ואמנת ג'נבה וכל זה, כן? אז ודאי שבעצם, בקיצור, עיקרון מובן, כן? היה סובר אחרת ממני, כן. אבל, אז מה התחלנו לומר? רגע, תחזירו אותי לאיפה שהיינו. לא, לגבי השאלה. אני אומר ודאי שיש פה קליפו, יש פה דברים שגם קליפה. ויש פה שאלה, האם אנחנו כן משתמשים בדברים שאנחנו יודעים שהם לא מושלמים, כן? יש להם באמת את הבעיות שלהם, כל עוד זה לא באמת, כל עוד אפשר להיזהר, כן? כי בסופו של דבר אנחנו חיים בעולם שהכל מלא קליפות, ללכת ברחוב זה מלא קליפות, נכון? לקנות בחנויות זה מלא קליפות, סתם ללכת לקנות בגדים בחנות. שנייה רגע, ללכת לקנות בגדים בחנות, זה מלא קליפות, אתה חוזר כולך מסוחר רק מכל הפרסומות, מכל המוזיקה, מכל נכון? ובכלל, להסתכל באינטרנט, להסתכל בחדשות, כל אתרי החדשות, גם אתרי החדשות החרדים, כן? הם ממומנים על ידי ה-ynet וכל האלה שמממנים, כן? ויש להם מגמות די ברורות וגם פרסומות די, כאילו זה בסדר? כאילו מבחינת מה תראה, מה לא תראה, מה לספר לך, מה לא לספר לך, אותם חדשות מהונדסות נמצאים בכל האתרים חוץ מהכל היהודי אולי, וכן? כרגע אתה מסתדר מצוין, אז למה לא יוסיף? לא, כי יש פה יתרונות, כן, כי יש פה יתרונות משמעותיים, ושוב, אני חושב שהצער שווה בנזק, כן? זה כמו שאמרתי, זה שכאילו עוקבים אחריך גם ככה, וכאילו כל המיילים שלך וכל החיפוש שלך באינטרנט וכולי, עוקבים אחריך גם ככה. מה? זה רמה אחרת של איסוף מידע על הבן. אז הנה חינם, אני חושב שכן, זה חלק מהדברים, וצריך להשתדל כמה שפחות לשתף אותו בדברים באמת ממש אישיים ואינטימיים. אגב, בפעם הראשונה שנכנסתי, כן, כאילו שהוא מבקש ממך בעצם ליצור חשבון, כן, אז הוא כותב שלא כדאי לחשוף מידע אישי מדי וכולי, לשתף מידע אישי מדי,
זה עלול להיות בו שימוש או משהו כזה, כן? אבל זה מסוג הדברים, אתה יודע, שהם צריכים לכתוב, אבל אף אחד לא, וזה מופיע פעם אחת ראשונה, ואחר כך... עושים את זה, ואז אני אומר, וואי, אני יכול לשתף מיני ישיבה, נכון. אז אני שותף מיני ישיבה, כי לא אכפת באמת שאנשים ידעו. כן, אז בקיצור, אני אומר, אני חושב שצריך זהירות נדרשת מכמה דברים, אבל שוב, לעניות דעתי, התועלת שאפשר להפיק מזה, לעומת החסרונות, שלעניות דעתי אפשר להישמר מהם, וזה כמו שאמרתי, בשונה מסמארטפון וכו', אז זו שאלה באמת איפה אתה שם את הגבול. ואני חושב שכל אחד צריך לשים לעצמו את הגבול. זאת אומרת, אנחנו חיים בתוך עולם שלצערנו הרב השליטה עליו וכל ההתפתחויות שלו וכל הזה, בעצם הוא לא על טהרת הקודש, והוא לא על טהרת האנשים הכשרים והצדיקים. אנחנו צריכים, השאלה היא איפה אני שם את הגבול, כן? וגם בסמארטפונים יש כאלה שיש המון שיחלקו ויגידו שאפשר, כן, שגם סמארטפון זה עדיין לא גבול וכו' וכו'. יש גם כאלה שיגידו שאפשר לעשות צפייה מבוקרת בטלוויזיה וכל מיני דברים. מצד שני, לאידך גיסא, יש כאלה שיגידו שלא משתמשים בכלל, לא מכניסים בכלל מחשבים לביתה, ולא משתמשים בכלל באינטרנט, ולא רואים שום סרטים, ולא וכו' וכו', כן? אז שאלה איפה אתה שם את הגבול. אז לעניות דעתי, כן נכון להשתמש אפילו אפשר להגיד נכון, כן? אני לא הייתי אומר, זה הבשורה החדשה, זה כאילו, כולם רוצו לעשות את זה. אבל אני לא רואה בזה בעיה. למי שבאמת זה עוזר לו, אני לא רואה בזה בעיה, ואני חושב שמי שמרגיש שזה באמת עוזר לו לפתח דווקא כמו שאמרתי, את היצירתיות שלו, את הרעיונות, את הטיפול, את המון דברים, כן? אני מגיע מעולם הטיפול, זה פשוט מדהים, כאילו, היום קורסים שאמורים לעלות בעצם אלפי שקלים, כן? ואתה צריך לנסוע למרחקים ארוכים ולהתקבל רק אם יש לך תואר או לא יודע, כל מיני דברים איזה, כן? היום בעצם הוא יכול לעשות לך קורס. אתה יכול לבקש ממנו, תבנה לי קורס, והוא יכול לעשות לך קורס, ואתה יכול גם להיבחן על זה, הוא יכול גם לעשות לצורך מבחנים אם אתה רוצה, וכולי. בסוף אבל נראה לי רוב. עכשיו שוב, אני אומר, זה צריך להיות לא על חשבון, תכף נדבר על זה. כאילו... אפשר לסמוך על הילד שלו? מה? אפשר לסמוך על הילד שלו? אז גם זה חלק מהנקודה שתכף אני נדבר על זה, חלק מהזהירויות, אנחנו עכשיו בהקדמות, תכף אני אגיע, חלק מהזהירויות זה לא לסמוך על הידע שלו בעיניים עצומות, כן? לבדוק את הדברים, לבחון את הדברים, יש לו המון דברים מאוד מבוססים ומאוד איזה, ויש לו גם המון שטויות שהוא אומר והמון טעויות שלו, כן? אז באמת זה חלק מהעניין, שמבחינתי זה דווקא יתרון, שאתה אל תזרוק את השכל, תבדוק ותאשש את הדברים בעצמך. רק עזר ולא מחליף אותך. כן. בסוף נראה לי רוב המטופלים שלך, אם הם ידעו שאתה משתמש בבינה מלאכותית. לא נכון, יש כאלה שאני אומר להם. יש כאלה שאני אומר להם דווקא. זה גם ילך וייכנס הרבה יותר. זאת אומרת, כאילו בעצם זה כבר יהיה איזשהו משקל ראשון, שברור, כמו שהיום אולי יש שיעורים שאני אתבייש להגיד, אתמול העברתי שיעור, בסדר? אני חושף פה סודות. אתמול העברתי שיעור, מה שאמרתי לכם לגבי המוח של האישה והזה, אז שאלו אותי משהו, כאילו, או לא שאלו אותי, אז אמרתי שאני לא באמת מבין בתחום, אבל זה כמו שראיתי בוויקיפדיה, כן? לא רציתי להגיד בינה מלאכותית, כי לא ידעתי מה כולם חושבים שם בעצם. זה גם נכון שהסתכלתי גם בוויקיפדיה, אבל בוויקיפדיה אין לי בעיה להגיד, נכון? כן? עוד מעט גם לא היה בעיה להגיד במילה מלאכותית, כאילו זה... עכשיו אפשר לכתוב מה שרוצים וזה לא... זה גם נכון, כן. הנה חינמי, כן? זאת אומרת, בעצם זה עוד מעט, זה יהיה הרבה יותר... ולכן אני חושב שבאמת, הנקודה המרכזית זה ללמוד... עכשיו אני מוסיף פה גם עוד משהו, שהוא גם כן חשוב להוסיף, מבחינתי זה לא השיקול המרכזי, אבל אני חשוב לי גם להוסיף אותו, שבשיקולים, איפה אתה שם את הגבול, צריך גם לשקול את השאלה של גזירה שהציבור יכול לעמוד בה, לא יכול לעמוד בה, כמה באמת אתה מדבר באוויר, כן? כי בסופו של דבר, נגיד הקטע של אס-אמסים, מכיוון שאין לזה שום סיבה אמיתית ומספיק משמעותית, למה לא להשתמש באס-אמסים? שמעתי כל מיני תירוצים שאף אחד לא סיפק את דעתי, כן? היום משתמשים בוואטסאפים, כן? אז ההסבר הוא שמה? ש-אס-אמס, אתה לא יכול לקבל הודעות שאתה לא יודע מי זה. זה בתוך קבוצה, בסדר? אבל יש גם המון הוראות חולות בקבוצות הוואטסאפ, בסדר?
אבל אז בכל מקרה, מכיוון שזה משהו שהוא לא באמת אמיתי, ואף אחד לא באמת קונה את זה באמת, כי זה לא רציני, זה לא אמיתי, אז בסופו של דבר נוצר מצב של, כן, של לא רוצה להוציא לעז, אבל אומרים שחרדי ממוצע, לא יודע, יש לו שני טלפונים, אחד כשר ואחד להתקשר, כן? כאילו, אז אותו עיקרון, אני אומר, אני לא חושב שיש פה משהו שהוא באמת, כמו שאנחנו יודעים לגבי הסמארטפון, שיש פה משהו שהוא באמת כאילו שיקול מספיק רציני, כן למה לא. ולכן אני חושב שהרבה יותר נכון להגיד את האזהרות ואת השימת לב, כן? וכן, כי שוב, אמרתי, אני חושב שיש פה משהו שהאדם הישר, האדם הממוצע כן יכול, וכל דבר אפשר להתמכר, כל דבר אפשר להגיד לזה, כן, בסדר? גם חברים יש תלות רגשית ואפשר להתמכר לזה, אבל אני אומר, יש פה כן משהו שהאדם הממוצע כן יכול להיות במצב שהוא יעזר בזה וזה לא יחליף אותו. אדם ממוצע אבל לא שמע סדרת שיעורים להבין את הסכנות ולהתמודד עם זה. אז זה מה שאני אומר, שאני חושב שצריך לחנך לזה. אני חושב שצריך לחנך לזה. צריך להיות חינוך לשימוש נכון בבינה מלאכותית. בכל מקרה, מי שלא שמע את השיעורים של הרב, היה מתחת גם לא יעזור הרב יגיד שזה בעיה, אז באמת שלא משנה. אמרו לי שהם יעבדו על בינה מלאכותית, על האוצר שלהם. שמה? על האוצר, על 140,000 ספרים שיש להם. שזה נכנס לבינה מלאכותית? לעשות בינה מלאכותית הזה. מה? ברמה העקרונית כן. אני רואה בזה בתור, ברמה העקרונית. אני רואה את זה בתור כלי שיכול להיות הרבה עזר, אם יודעים להשתמש בצורה חכמה. ושוב, זה גם תלוי מי הבעלים של זה ומי מנהל את זה, אבל... זה לא רק שזו שאלה של בעד או נגד, זו שאלה של... אם לא יעשו את זה, באמת הם לא יהיו רלוונטיים. נכון. כאילו זה... נכון. כן. טוב, אז בואו, אחרי כל ההקדמות, בואו נדבר תכלס. בסדר? אז קודם כל, הכללי מפתח הראשונים זה שיהיה לך באמת, שאתה תהיה הבעל בית. בסדר? אתה הבעל בית. כשאתה ניגש לזה, אתה זוכר שאתה הבעל בית. בסדר? זה לא כמו ווייז שאתה שם ויאללה תתן לזה לנסוע. כן? שגם ברמה העקרונית אני גם לא, גם בווייז אני לא, כן? אבל אתה הבעל בית. בסדר? אתה משתמש בו בתור יועץ לגמרי. בסדר? ולכן, אתה מקבל עצה, אתה מקבל רעיונות, אתה מקבל איזה, אבל יש לך, קודם כל, יש לך נורות אדומות לדברים שנראים לך שלא נכון, יש לך שימת גבולות, יש לך דעה עצמאית, יש לך עין פקוחה, אתה בודק את הדברים, אתה חושב עליהם, אתה שומר שלא יהיה לך תלות בזה, כן? וחלק מזה, זה גם איזשהו מקום נפשי שקשור לכל מה שדיברנו בשיעורים הקודמים, שלא להתלהב עליה יותר מדי. זאת אומרת, באמת, זה נכון שיש פה פלא עצום, כן? אבל אתה מסתכל על זה בתור עזר. היא לא חברה שלך, היא לא באמת, היא כמו אדם אנושי, כן? אתה לא עכשיו מתחיל לשתף אותה סתם בשביל השיתוף, ואתה לא מתחיל, כאילו, אם היא אומרת לך זה משהו שלא מוצא חן בעיניך, תתחיל עכשיו להתפקח איתה, להוכיח לה שאתה צודק ושזה לא זה, עזוב, כן? אתה ודאי לא תשפיע על כל המטה וכל המפתחים הזה, שכן? בזה שעכשיו תתווכח איתה. אבל כאילו היצר הזה זה כאילו מתוך מקום שכאילו אתה צריך לקבל את הצידוק שלה. היא לא בן אדם, היא לא זה, כן? היא בסך הכל איזושהי מכונה שנועדה לעזור לך. אתה לא עומד מולה, היא נועדה לעזור לך, כן? ובעצם מבחינת התכלס, באמת, שזה כמו שאמרנו מקודם, אני כל הזמן חוזר על העיקרון הזה, שזה יעזור ליצירה שלך, יחדד ויעשיר אותך כמו חברותה או כמו יועץ, ולא יחליף אותך ואת היצירתיות שלך, כן? חברותה או מידותה? שתהיה לך חברותה ולא רבי, בסדר? כאילו, מי שמבין את הגבול הזה יכול להשתמש בבינה מלאכותית כמשהו שיכפיל את היצירה, ולא משהו שבעצם באמת ימסמס אותך, את היצירה שלך. שזה יהיה ממש... מה? עכשיו זה קל, כי באמת טוענה.
אבל עוד 5 שנים כל תשובה בטח תהיה מדויקת. אין כזה דבר מדויק, זה צריך להיות מדויק לך. כן? גם, אני מדבר איתך גם על דברים שהיא אומרת הרבה רעיונות מאוד יפים, בסדר? השאלה מה אתה חושב, כן? בסדר? כמו שחבר שלך אומר משהו, לא כל דבר אתה אמור לקנות, כן? וזה שהיא עכשיו מכונה שיודעת כל כאילו, זה לא גורם לזה, אתה אסור לך לאבד את הייחודיות שלך, בסדר? אז בוא ניתן לנו כל מיני דוגמאות מעשיות, של שימוש נכון מול שימוש מזיק. נגיד בכתיבה, כן? אז אם אתה, מה זה שימוש נכון? שאתה יכול לבקש איזשהו ניסוח אחר לרעיון שכבר גיבשת, כדי לנסות להעשיר אותך, ולעשות השוואות ולנסות לדייק, כן? כתבת איזשהו משהו ואתה רוצה יותר לדייק את זה, אז נגיד כמו שאתה כותב איזשהו מאמר, אתה רוצה לפרסם אותו. אז עכשיו, סתם ככה מה היית עושה? היית מבקש מחבר או מחברים שיעברו על המאמר, ועד שהם יגיעו לזה, ועד שהם, כן, ויכתבו לך בבלונים, ובלונים על בלונים, כן? ובעצם, כן, ותבחר מה אתה מקבל, מה אתה לא מקבל. אז אפשר לעשות את אותו דבר, עם בינה מלאכותית, כן? לצרף לה את המאמר, לצרף לה את הקטע, ולבקש ממנה שתיתן לך הערות, דיוקים, תיקוני לשון, סגנון וכדומה, כן? או אם יש איזשהו חומר מחקרי ארוך שוואו, אין לך כוח לעבור על הכל, וזה לא באמת נחוץ ולא באמת חשוב, כן? אז אתה יכול לבקש ממנו לסכם לך את זה, כן? בטח אם אתה גם מזדרז, אתה צריך להכין את זה עכשיו לשיעור שיהיה מחר וכל יוצא בזה, כן? אבל, מה זה שימוש לא נכון? לבקש ממנה פשוט תכתבי לי פרק שלם, תכתבי לי סיפור, תכתבי לי שיר, כן? בלי לבדוק אם זה באמת משהו שהוא, כן? בלי להביא את המקום של היצירתיות שלך, בלי לבדוק אם זה משהו שבאמת מבטא את הקול הפנימי שלך, כן? זה בעצם משהו שמחליף אותך, ולא באמת, בקיצור, אז אתה כותב את העיקר, אתה כותב את הטיוטה, אתה אחראי על התוכן, כן? והבינה מלאכותית יכולה להציע שיפורים, כיוונים נוספים, להעשיר, כן? וגם זה, אתה צריך מחליט מה אתה מקבל, מה אתה לא מקבל, מה אתה לוקח, מה אתה לא לוקח, כן? אני יכול להגיד לכם שאני כמה פעמים רציתי באמת, נגיד, היה לי כמה פסקאות שכתבתי, ורציתי כאילו לחבר אותם ביחד, לשלב אותם ביחד, כדי לא לחזור על עצמי נגיד פעמיים, כן? ונגיד בשיעור הקודם, זה היה לי דבר כזה, אז ביקשתי ממנה לנסות לקחת את שתי הפסקאות ולשלב אותם ביחד, קראתי מה היא כתבה, כתבה יפה, כן? אבל הרגשתי שיש דברים, נקודות משמעותיות שלא הוכנסו לשם, כן? שזה בא כתחליף לדיבור שלי ולשפה שאני הייתי רוצה להשתמש, פשוט ויתרתי על זה ועשיתי את העבודה בעצמי, כן? זאת אומרת, זה העיקרון הזה שלא לאבד את הקול שלך ולא לאבד את עצמך ואת מה שאתה באמת רוצה להגיד, כן? אלא שוב רק לתת לך כל מיני עזרים, זה בסדר? דוגמה נוספת. מה? הייתי מחזיר לו כאילו דיוקים, תוסיף לי עומק כזה, תוסיף לי ככה וזה, הוא היה כאילו מגיע לתוצאות... אפשר, בסדר. אבל בסופו של דבר, אתה זה שעובד על זה, אתה על זה, בסדר? שוב, זה כמו שנגיד אתה שולח עכשיו, אתה רוצה לעצב איזשהו משהו. אתה שולח למעצב, ואתה אומר לו מה אתה רוצה, ומה הסגנון, ואם זה לא מוצא חן בעיניך, אתה אומר לו מה לא מוצא חן בעיניך, וכו' וכו', בסדר? אתה לא אומר לו בעצם, בוא תיצור לי משהו, פשוט אתה לוקח אותו, או תיצור לי 1000 וריאציות, ותבחר מה שנראה לך טוב, בלי לדעת בכלל מה אתה רוצה באמת לבטא, כן? אתה בעצם, אתה יכול לבקש ממנו רעיונות לעיצוב, כן? או איזשהו משהו שקוראים לזה קומפוזיציה, כאילו איזשהו הרכב, מערך, מבנה ראשוני, או סקיצות התחלתיות, כן? שילובי צבעים שיכולים להתאפשר. אבל בעצם, אתה אחראי, אתה לא מוותר על היצירתיות שלך, כן? שוב, דוגמה, הייתה ניצב לנו הרזמלה בר מצווה, כן? אז תגידו מזל טוב, זה עוד 2.5 שבועות. אז באמת יצא משהו מדהים, כאילו פשוט נתן לבינה מלאכותית תמונה של בר המצווה, סתם בכלל בתנוחה כזאתי,
כן? ביקש ממנה לעשות, מזמור דוד השם רואי לא יחסר, כן? לעשות כאילו שהוא יושב מחלל בחליל ורועה צאן, כן? אז פשוט עשה אותו בתנוחה אחרת, פשוט זה נראה הוא, כן? מה זה? אמרתי, זה לא היה כזה דומה, אבל... טוב, אוקיי, אני חושב שכן. על כל פנים, זה ממש להסתכם בזה, זאת אומרת, כאילו, היה אחר כך עוד הרבה עבודה שלו, ללטש את זה, לעשות את זה עם הפוטושופ, כן, לעשות כל מיני שילובים וכולי. אני חושב שזה עיקרון חשוב, בסדר? אם אתה רוצה עכשיו, אין לך שום, אתה חייב עכשיו משהו מעכשיו לעכשיו, כן? ולא אכפת לך בדיוק איך זה יצא, אז בסדר. אבל אם זה משהו שבאמת, כן, זה יותר טוב מאשר לשלוח רק משהו בוורד, בסדר? אבל אם אתה רוצה משהו שבאמת יבטא את הטעם שלך, משהו שזה, אז אל תוותר בשום אופן על הטעם שלך, בסדר? דוגמה נוספת, הכנת שיעור או הרצאה. אז שימוש נכון זה באמת לבקש כל מיני סיכומים של כל מיני דברים שיוכלו לעזור לך ליצור את הזה, הצעות למבנה, לזרוק על כל מיני דברים שכתבת כבר ולנסות לבקש ממנו לעזור לך לעשות בזה סדר, כן? או להשאיר אותך בעוד מקורות רלוונטיים, כן? אז בעצם במקום לעשות בגוגל או להסתכל בפרויקט השו"ת, אז יכול להיות שהוא יעשה לך עכשיו משהו יותר מהיר. כרגע הוא לא יודע כמה הוא באמת כבר מספיק זה, אבל בעיקרון, כן? אבל השימוש מזיק זה להשתמש בכל מה שנכתב, כל מה שהוא כותב, כן? תכין נדרשה לבר מצווה, כן? בלי לברר בעצמך את הדברים, בלי לבדוק אם אתה מזדהה עם כיוון החשיבה, בסדר? פיתוח רעיונות. אז שימוש נכון זה שכאילו יש לך רעיון ואתה הופך אותו לשותף לחשיבה, יש לך כל מיני מחסומים, הוא יכול להציע לך כל מיני דברים מחוץ לקופסה, לעזור לך כאילו, או להעלות רעיונות ראשוניים שאיתם אתה, אותם תפתח, אבל לא לתת לו לחשוב בשבילך, ואז לזרום עם הרעיונות, כי זה הכי חכם סטטיסטית, כן? עובדה שזה מה שהוא בחר. בסוף אבל שאתה מתייעץ עם חבר, כן. יש לו נשמה. אפילו גם אם זה דעה שונה וכיוון שונה, זה לא סתם שעוד מידע תיאורטי כאילו הגיע אליך. לא, יש לו נשמה והוא מביא עוד כיוון אמיתי. זה לא כמו להתייעץ עם מדדים. לא, בינה מלאכותית היא משתמשת בכל הדברים שאנשים כבר הציעו, שאנשים כבר חשבו, שאנשים כבר כתבו. אולי הייתי רוצה להיפגש עם אבל אתה אומר להם, תביא לי מקורות תורניים. מה ההבדל בין לפתוח ספר בספרייה או במחשב או בבינה מלאכותית? כי כל הסברה שלה בנויה על הסברה של... שנייה רגע, ונקודה נוספת זה שזה באמת היתרון שיש בבינה מלאכותית. זה שכשאתה מתייעץ נגיד עם מישהו, אז הוא חושב על איזה רעיון אחד, אולי אם הוא מספיק, כן? וכו'. פה היא מציעה לך בבת אחת מלא רעיונות, מחוץ לקופסה, מלא איזה, כאילו באמת דברים שבאמת יכולים הרבה יותר לפתח. אני אתן לכם דוגמה. אני רציתי לכתוב סיפור, בסדר? אני עובד על זה כבר כמה שנים שאני רוצה לכתוב סיפור. אז בעצם היה לי רעיונות לעלילה, ממש משמעותית וחזקה. אבל היו כל מיני דברים שהייתי חייב לשנות, בגלל כל מיני סיבות. ופשוט לא הצלחתי כאילו למצוא את לא ניסיתי להתייעץ עם אנשים וכאילו לא הצלחתי למצוא איזשהו משהו שבאמת יהיה כאילו שיגיד את אותו דבר אבל בצורה שהיא לא עכשיו שהיא לא בעייתית, שהיא עוברת מסך, כן? אז תוך שנייה הוא נתן לי רעיונות, כן? שבאמת טובי האנשים לא הצליחו לתת אותם, כן? כן? כי באמת, כמו שאמרתי, זה הנקודה, זה היתרון הגדול שיש שם. עכשיו, ואז זה מאוד מאוד מפרה את היצירתיות שלי ואת היכולת שלי להצליח באמת לכתוב את זה, להצליח באמת להתקדם עם זה, כן? עבודה טיפולית, או אימון, ייעוץ, אז שוב, יכול להיות תוך שאתה בעצם, אתה מבקש עזרה לשאול שאלות שיכולות באמת להיות מדויקות לו, להציע חומרי קריאה
שיכולים לעזור לי, כל מיני מושגים שאני לא בעצם יודע, באמת עכשיו נפגש איתם פעם ראשונה, שאני לא מספיק יודע עליהם, אז זה יכול הרבה יותר לעזור לי להכיר אותם ולקבל איזושהי תמונה עליהם ולדעת להבחן אותם או לדעת לאן לשלוח וכולי. זה יכול מאוד מאוד ממש להקפיץ את היכולת הטיפולית, אבל לשאול את הבינה המלאכותית מה להגיד למטופל שלי, כן? ולהעתיק מילה ממילה, ובעצם לעבוד כאילו היא הופכת להיות המטפלת ואתה רק מצטט אותה, זה ודאי דבר שהוא ממש חורבן, כן? וזה ודאי שגם לא יהיה מוצלח, כי אתה זה שיושב את הבן אדם, אתה מרגיש אותו, ואתה חי אותו, ואתה נושם אותו וכולי, כן? אז אתה המטפל, אתה הנשמה החיה, אתה הזה, אתה יכול להיעזר בה בכל מיני עזרים שיכולים לשדרג לך את הטיפול, בסדר? תכנון פרויקטים, אז אפשר לבקש כלים לניהול זמן, לתכנון שלבי ביצוע, להבנת תהליכים, אבל לא לבקש תוכנית שלמה מבינה מלאכותית וללכת אחריה כאילו זה נבואה, כן? בקיצור, לא לבקש שהוא יחשוב בשבילך, לא להרגיש שהוא יודע, כאילו, בוא נאמר ככה, לא לשכוח לבדוק אם אתה באמת מזדהה, לא לכתוב משהו שאתה לא מבין, לא להשתמש מה שנשמע חכם אם אתה לא באמת מבין אותו ועומד מאחוריו, לא לוותר על הניסוח האישי שלך, ובאמת, בסדר, זה העקרונות. עכשיו עוד דבר לגבי הקטע של המוסר. בעצם הבדל קריטי לא פחות בין בינה מלאכותית לבין האדם, זה שהבינה מלאכותית יודעת לחשוב חכם, אבל היא לא יודעת באמת להיות מוסרית. אלא אם כן תכנתו אותה בכל מיני דברים מראש מה זה, כן? ולכן, גם אם מציעה פתרונות מאוד חכמים, אז היא לא יודעת באמת להבדיל בין טוב לרע. רק בין יותר יעיל לפחות יעיל, כן? אז היא יכולה לעזור לך למצוא דרך להצליח, אבל היא לא תמיד תעזור לך בשאלה האם נכון להצליח בזה, כן? האם זה צודק, האם זה ישר, האם זה מוסרי, האם אני נאמן לעצמי, האם זה רצון השם, כן? ולכן בעצם השאלה החשובה ביותר נשארת בידיים שלנו, כן? ואנחנו צריכים באמת להיות כל הזמן המקום של השיפוט המוסרי והערכי והיראת שמיים, כן? כל הזמן אנחנו צריכים לזכור את זה ולהשאיר את זה בידיים שלנו. זאת אומרת, כאילו, אפשר לדמות את זה לזה שאתה המצפן, כן? עכשיו, יש מפה. בינה מלאכותית יכולה לעזור לך לראות את המפה, אבל אתה מחליט לאן ללכת, כן? אם המצפן מקולקל, אז אתה נמצא בשטח, אתה מסתכל, אנשים גם לא יודעים את זה פה היום, נכון? עשיתם פעם ניווטים? כן? אתה נמצא בשטח, בסדר? יש לך מפה, אבל אין לך מצפן. אז מה קורה? יש לנו צדיקים. מה? יש לנו צדיקים, וזה איפה אתה. אוקיי, אבל ברמה העקרונית. ברמה העקרונית, בסדר? אם יש לך מפה ואין לך מצפן, אז לא יעזור לך המפה, נכון? כי יפה מאוד שהמפה מסורטטת, אבל אתה לא יודע לאיזה כיוון זה, כן? אז בסדר, משל מובן? כן? משל מובן. אבל זה דברים שיפה לומר אותם בשיעור, אבל בתכלס מהר מאוד לדעתי, בן אדם כאילו שמשתמש מהר מאוד זה כאילו מפשלק לו. פגשת אנשים כאלה? כן. אתה יודע כמה אנשים אמרו לי שהם עושים שיחות עם הבינה המלאכותית, מדברים איתם, מתווכחים איתם, מספרים, גם אנשים חכמים וערכיים ועם איזה, ומשהו שמהר מאוד אתה כאילו, כל לא תעשה על זה שיעורים עכשיו, וזה כאילו, לא יודע, נראה לי בקלות רבה כאילו זה ישתנה כאילו. שוב, אני מבין מה אתה אומר. אני חושב שיש פה, אני לא מבטל את הסכנות, כן? לא, גם הסיפור שהוא טועה, אז יש תחומים שאני יודע שהוא טועה.
שכוייך. ומה שאתה לא יודע, אתה מה גם שאני לא לא יודע. יודע, אני כאילו סוג שנאלץ להאמין לו, כי יש לזה כוכבית כביכול שאני, אולי הוא טועה, אבל אני מבטל אותה, כי ככה אדם עובד. כמו שהתקשורת, כאילו, פעם ב-1000 שנה יש איזו כתבה עליי, או על משהו קרוב אליי, ואני רואה איך הם שיקרו. ואז אני אומר, וואי, כאילו, אני מבין שתמיד זה ככה הם משקרים. אבל... וגם אז אתה לא באמת מאמין. אחרי גם אני שוכח את זה, וצריך להאמין להם 100%, כי ככה... כי אין לי ברירה אחרת כביכול. כן. אני כן חושב שאם אתה מראש מגיע בגישה של כבדהו וחשדהו, מראש אתה מגיע בגישה שכאילו אני לא קונה כל דבר כתורה למשה מסיני, כן? אני לוקח את הכל בערבון מוגבל, כן? אז כל מיני נתונים וכל מיני זה, אם זה משהו שהוא מספיק חשוב, אני אבדוק את זה. אם אני אבדוק את זה, אני אצליב מידע, כן? זה צריך להיות נקודת המוצא, שכבדהו וחשדהו, כן? אני חושב שזה חשוב, זה טוב, דווקא באמת גם בשביל לשמור על העצמאות שלך, כן? יש נקודה, אפשר להגיד? כן. יש נקודה נוספת צריך לשים לב אליה ולחשוב עליה, שבניגוד לשאר טכנולוגיות שחסכו לנו הרבה עמל ולא יודע, המציאו מנוע ולא צריך עכשיו עבדים שישיתו את האונייה ולא מפרסים ויש היום רובוט ששוטף את הבית ואף אחד לא צריך כל מיני דברים כאלה. בינה מלאכותית באיזשהו מקום גורמת לך לא לחשוב, אפילו אם זה אם אתה בביקורתיות וזה, אבל למשל אתה רוצה רעיון, במקום להיות יצירתי ולנסות לחשוב ולעורר אסוציאציות או לא יודע מה, אתה פשוט נותן להעלות את היצירתיות ואתה בוחר מתוך מה שהיא הציעה, גם אם הכל בביקורתיות והכל בזה, בסוף אתה סוג של מנוון איזה שריר יצירתי שיש לך. אבל גם פשוט יש את אותו דבר. אם בן אדם לומד מהשלושתם בלי כלום, סבבה, אבל בשביל לקרוא שלושתם להבין, אתה צריך להפעיל את השכל, זה לא כאילו... אתה מפעיל את השכל, אתה מפעיל פחות. אני חושב שגם בינה מלאכותית זה ככה. אם עושים את זה בהתאם לדברים שאני אמרתי, אז זה גם כן ככה. אתה מפעיל את השכל, אתה משתמש איתה כעזר, כן? ואתה אחראי על המהלך, אתה אחראי על הכתיבה, אתה אחראי על התוצר, אתה אחראי על זה, אתה משתמש איתה כעזר. אני מסכים לעיקרון, כן? ואני חושב שכאילו, שוב, אנחנו צריכים להיות עם כל הזמן עם ככה יד על הדופק, לבדוק שזה באמת לא יוצא מהזה הנכון, כן? ואני רוצה רק לסיום, שוב, אני מסכים עם כל המורכבות, ואני חושב שגם יהיה נכון לבחון את זה עוד כמה זמן שוב, כן? אבל אני אומר לך מה נראה לי כרגע. לסיום, גם הקטע החברתי, כן? בעצם צריך, דווקא ככל שהבינה... אז הנה אנחנו נסיים, בסדר? דווקא ככל המשפט האחרון, דווקא ככל שהבינה המלאכותית יותר באמת נכנסת, צריך עוד יותר להיות על זה בתודעה, שלא לוותר בשום אופן על חברתיות, גם על התייעצות עם אנשים אמיתיים, וגם על, לא בכל תחום, לא בכל דבר, בסדר? אבל כאילו, שיהיה לי גם התייעצות עם אנשים אמיתיים, ועל זה שלא נהיה מבודדים ביחד עם מכשירים, אלא שאנחנו נשמור מאוד מאוד, אדרבה, אנחנו עוד יותר צריכים את זה, כן? נשמור מאוד מאוד מכל משמר על הקשרים החברתיים שלנו, על ההתוועדויות החברתיות שלנו. שיהיה לכולנו בהצלחה, בעזרת השם. כל טוב.